פלא לא יאמן איך יוסף נשאר צדיק על אף כל מה שעבר עליו. מסכן, מנודה, מוחרם, גולה, עבד, בזוי, בית סוהר, בית המצרי, ואחר כך מושל. כל זה שולי לאישיותו. האישיות שלו, יוסף הצדיק. זה ביטוי בספר הזוהר. יוסף הצדיק. הוא לא נשבר. עליו כל מה שעבר עליו. לא בבור. לא במכירה מיד ליד. לא בארץ תמאה. ואמר בגאווה טהורה, אני עברי, עברי אנוכי, איתנו נער עברי. ופוטיפה ראה, שם השם שגור בפיו, דבוק בשם, והתגלה לו תמונת אביו. הוא אומר, לאלוהים פתרונים, מדבר בגלוי, בשם השם. עד שפרעה הרשע חייב להודות. רוח אלוהים בו. וינוס, חז"ל אומרים, ראה ים וינוס, בזכות הוינוס שלו. איזה גבורה היה צריך. בשביל הינוס הזה לא הושפע, לא גאווה. ראה אחיו, לא נקם, לא רמז ברבע מילה. בכה, בכה שנפגש איתם. ליבו נשאר רך, מנחם אותם. לא אתם שלחתם אותי, האלוהים שלח. הכל מהשם, הכל מהשם. כיבודיו, שאי אפשר לתאר, קשר עצמו את הסוסים. רש"י, אהבה מקלקלת את השורה. איך הוא עשה את זה? איך הוא החזיק מעמד? שכמובן, זה לימוד בשבילנו. אומר הרב ז"ל, באין היה, פרק שיעי, ס"ב, באריכות עצומה, שאדם לומד מיוסף, דברים כאלה. אנא פלוני בר פלניתא מזרע דיוסף קאתינא. איך הוא עשה כל זה? תשובה, היה לו מבט פנימי. רוב האנשים יש להם מבט חיצוני. מה אומרים עליהם? איך מסתכלים עליהם? אדם נפעל על ידי הסביבה, בית פוטיפה, בית סוהר, ארמון המלך. הוא נפעל על ידי הסביבה, אם מה שמעניין אותו זה החיצוני. אז הוא צריך להתאים את עצמו לסביבה, להתפעל מהסביבה. אבל מי שעולמו הוא עולם פנימי, לא אכפת לו מכל זה. לא מזיז אותו מילימטר. העולם החיצוני,
הוא מקולקל בהרבה נסיבות. הוא ישר בעולמו הפנימי, נפשו תדבק ביראת יוצרה ואהבתו, שהוא חופש חדרי בטן על ידי נר אלוקים נשמת אדם. אז תהיה הנפש רוממה הרבה יותר מאותה מדרגה הפחותה של תליית מרכז חייה רק על פי המבט של עולם החיצוני והשפעה של זולתו, שמזה באים רוב הקלקולים הנהוגים בחיים המורגלים. אלא כל כבוד נפשו פנימה, הוא לא צריך לעשות רושם, הוא לא צריך למצוא חן. מה שהנפשות פועלות זו על זו, יש מקום להם, לא תפעל כי אם על ידי חלישות הנפש המתפעלת. אם אדם חלש אופי, זה פועל. ותוכן החלישות, מה זה חלש? בא על ידי מה? שלא תמצא את הכרת ערך עצמה כראוי. ולא יהיה מרכז לפעולותיה, כי מבט חיצוני של העין. ונפש חלושה כזאת, שההשפעה החיצונה פועלת עליה, להיות מרכזת דרכה בחיים, תקבל על נקלה רושם מהשפעה חיצונה לרעה גם כן. זה לא אומר שלא צריך חברים. כן, אדם רוצה בטבע לקנות לו חברה וראות המועלת לכל ענייניו הגשמיים והרוחניים. אז האדם, אם הוא ככה עושה, הוא ראוי ביותר להשפעה של שיעבוד העולם החיצוני, שיעשה מרכז ענייניו רק הסכמת הזולת ומציאות החן ונזולתו בערכו החיצוני לבדו. וזאת היא עבודה פנימית וחלישות נפשית ומצב נמוך מאוד, שמכשרת את האדם לידי כל מצב מושחת ועושה הוא להיות נפעל בעצמו. ולכן מה שעניין אותו זה עולמו הפנימי, מה הוא באמת בפנים, לא איך קוראים לזה נראו ואיך הוא מצטלם, זה לא עניין אותו. מובן הדבר שאין הדרכה זו חולקת על ערך השלום ושיווי הדעות והתרחקות ממחלוקת ושינוי הנהגת המקום שהוא בו. בוודאי צריך יחסים עם הבריות, אבל כל זה מתוך הכרה פנימית. חוזר על זה המון. הוא מאבד כל טוב פנימי ועושק על כל כוח הגון מכישרון ומוסר ויראת השם טהורה, עושה את האדם לחנף, רוצה למצוא חן, ויהיר בגאווה חיצונית, רוצה לעשות רושם. ועבדות של שפלות פנימית. אבל כאשר יעמול לסבור הון, יכול להיות יוסף צבא הון עתק, יהיה למען תעודת הטוב והצדק לעשות עם זה דברים טובים. כי הרי יוסף כלכלן גאוני שלא היה כמוהו, אבל לא כדי לאגור כסף לקנות לעצמו שברולט, אלא הכל בשביל ריבונו של עולם, לכלכל נפשו ונפשות ביתו בכבוד, מבלי שיהיו למסע על אחרים. אבל אם הוא חיצוני, ימצא לו ציור חלוש וכוזב לעשות את תורתו לאתרת של ציצת נובל לכבוד הכבוד המדומה של השפעת
זולתו עליו. זהו, הוא אדם פנימי. אדם פנימי זה לא אומר שהוא לא כלכלן, שהוא לא עובד. הוא עושה מיליון דברים, אבל עולמו, מה שמעניין אותו, זה בפנים. הנה כוח החוזק הנפשי הפנימי, מצינו באמת ביוסף. עד עכשיו הוא לא הזכיר את יוסף. עכשיו הוא מזכיר את יוסף. כוח החוזק הפנימי מצינו באמת ביוסף, באופן מאוד נעלה בניסיונו. אלם יפה תואר, עבד, שתהיה נפשו חזקה כל כך, עד שהצדק הפנימי של הקריאה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים, יהיה חזק כל כך, מבלי תת כוח לפעולה של השפעת אדונתו. הוא כוח נעלה, פנימי מאוד. על כן, הוא שטנו של עשיו, האויב הראשי של עשיו, המחסל של עשיו, כמו שכתוב, בית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם והחלום, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם והחלום, כי השם דיבר שעשיו אינו מוציא את חובת מרכז עולמו, כי אם על פי השפעה חיצונה לבד, הוא אדם חיצוני עשיו, וכל התרבות שלו. כי במה על חרבך תחיה? כי במה תוכל החרב להיות למרכז החיים? זה לא עולם פנימי אחרת, אם לא שכבוד המדומה של גיבורים, שופכי דם, יגדיל עקב על היושר והצדק הפנימי. הוא גובר גיבור מלחמה. או, או, הלך, איך קוראים לו? עשיו, ראיתי אותו פעם במונדיאל. הוא גיבור, הוא יכניס כדור בגול. או, גול בכדור. או, זה בן אדם. זה כל הכבוד. זה אדם חשוב. ובאשר יחס כלל ישראל גדול אל יוסף, יוסף הוא שבט אחד, אבל כל עם ישראל הוא יוסף, כמו שכתוב, נוהג בצון יוסף, כולנו יוסף, כולנו גם עוד דברים, אבל כולנו יוסף. ובפרט שעל ידי עירוב המשפחות אי אפשר כלל כמעט שיהיה אדם מישראל שלא יתערב בו מאומה מגזע יוסף. כולם מתחתנים עם כולם. בסוף, אין מה לעשות. יש לך אדם יוסף. ביולוגית זה כך. גנים. יש לך גנים של יוסף. כי כולם מתחתנים עם כולם. בהתחלה לא. שבטים. אסור להתחתן שבט אחר. ועכשיו כולם מתחתנים עם כולם. ובזה נתברכו להיות בכור שורו הדרלו וקרני ראם קרניו, היינו יופי עם גבורה, מתאים לגבורה, לא היופי המחליש את הגבורה הפנימית האמיתית. על כן נקראו כל ישראל בשם יוסף, כמו שיר גם כן המערשה כאן. אז עשיו יופי חיצוני, יוסף הוא יפה, אבל זה יופי פנימי. ובאמת, מפני ההשפעה הגדולה של הכישרון המיוחד של השליטה הפנימית שהוכן בזה יוסף ויצא אל הפועל על ידי ניסיונו, שמאז נקראו בשם צדיק, נקראו בשם צדיק כדברי הזוהר. אמרנו, מקור הביטוי הזה בספר הזוהר. נזיר, 22 שנה לא טעם טעם יין. אלוקי, יוסף, יהוסף.
נשים, נסיכות מצרים, רצו להתחתן איתו. לא הביט עליהם. זרקו עליו תכשיטי זהב. לא הביט. רק פעם אחת ראה. אחת זרקה לו תכשיט כתוב בעברית. בעברית. על ידי יעקב אבינו. קרא לה. אסנת. בת המאומצת של אשת פוטיפר. כי זרקו אותה מן הבית. כי בת דינה. את אחיינית שלי. אולי את רוצה שידוך עם בחור טוב? כן, אני, כן. רומן, אהבה. קובץ שישי, עמוד רשות ח', אם מתגבר היצר בכל יום. בכל יום בדרכי תוהו חדשים. היצר הוא יצירתי. כתוב בגמרא. יצרו בסוגיה של יצר, סוף סוכה. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. כל יום היצר מתחדש ומתגבר וזה. עדע. כי בא לסלול. דרך להעלות כל הימים. צריך להעלות את כל הימים. איך אתה מעלה כל הימים? בזה שכל יום אתה מתגבר על יצר הרע. אבל אם זה אותו יצר הרע של אתמול, אז מה יש לך לעשות היום? כלום. אתה לא מתעלה. לכן כל יום יצר רע חדש. לאור החיים העליונים, לעלות כל הימים לאורך המיליונים. ברוך השם, יום יום. כל יום אדם מתברך, כל יום אדם מתעלה, כי כל יום יש לו יצר הרע חדש. יש את פוטיפר. כל יום לבשה שמלה חדשה. פעם אדומה, פעם הנה. ברוך השם, יום יום. והיא כדברה אליו יום יום. ולא שמע אליה. כל יום הוא התעלה. והזכרנו דבר חשוב על מה שהוא סלח לאחיו. פלא הדבר הזה. פלא. על אנושי. ובלתניה, פרק י"ב, שהנושא הבינוני, יש צדיק, רק יצר טוב. יצר טוב, צדיקים שופטן. כלומר, בעברית מדוברת, הוא שפוט על ידי היצר הטוב. רשעים, יצר הרע שופטן. הוא שפוט ליצר הרע. בינוניים, יצר טוב ויצר רע שופטן. ספר התניא נקרא ספרם של בינוניים. זה לא לרשעים, זה לצדיקים. אבל אל תתבלבל, הוא אומר. מה שיש לו יצר טוב ויצר רע, כתוב בגמרא. בינוניים, אמר רבא, כגון אני בינוני. אמר רבא יהיה, אם הרב בינוני, אז הוא בא אנחנו מה? מסביר בתניא. זה לא אומר שהוא חטא. הוא לא חטא כל ימיו, רבה. לא במעשה, לא בדיבור, ולא במחשבה. אבל היה צריך להילחם. הבינוני. ספר התניא מלמד הרבה איך להילחם. ובסוף פרק י"ב, וכן בדברים שבין אדם לחברו. מיד כשעולה לו מהלב למוח איזו טינה
ושנאה, חס ושלום. או איזו קנאה, או כעס, או קפדה ודומיהם, אינו מקבלם כלל במוחו וברצונו. הוא יורה עליהם כל המחסנית ומחסל אותם על המקום. ועד הרבה, המוח שליט ומושל ברוח שבליבו. לעשות ההפך ממש. הלב, הרגש, אומר לו עניין. תשנא אותו, תינה, תרמוז לו, יאללה, קדימה. זה מה שאומר הלב. השכל אומר, לא, אל תעשה דברים כאלה. חב"ד, חוכמה, בינה ודעת. כשלמדתי תניא, אצל חסיד חב"ד, אני זוכר. אני לא זוכר, אני זוכר הכל, כי הייתי תמיד רושם כל השיעורים. אבל הוא סיפר סיפור. מה זה שלטון השכל על הרגש? נפוליאון, מחלוקת גדולי ישראל אם זה טוב או לא. יש אמור זה טוב, הוא יביא חופש. חופש, חופש התנהגות ולא דיקטטוריה. חלק אמרו לא. חופש מהמלך זה אוויר חופש מן הדת. כך סברו חב"ד. אגב, כשנפוליאון הגיע לעיר של בעל התניא, מיד הוא ברח, השאיר כל רכושו. ברח, בלי בגדים, בלי מעיל, בלי כלום, דלקת ריאות מת. בריחה מנפוליאון. הרבי האחרון, בתי חב"ד, כל מקום, המקום הכי שמח שהוא שמח, צרפת. נגד נפוליאון. צרפת, צרפת בגמטריה, 770, 770. אחרי הוכחה כזאת, אי אפשר להתווכח. אם כן, חסידי חב"ד, ריגלו לטובת הרוסים נגד הצרפתים. ישב חסיד חב"ד מול קצין צרפתי שחשד בו שהוא מרגל, אמר לו, אתה מרגל! ושם לו את היד על הלב. הלב לא דפק. אמר לי, אתה מבין מה זה שלטון השכל? הלב לא דפק. אז אם הלב של האדם דופק, טינה, שנאה, קינה, כעס, קפדה, על המקום, מושל ברוח שבליבו, לעשות ההפך ממש, להתנהג עם חברו במידת חסד, לא רק שאין לו טינה ושנאה וקינה, אלא חסד, ההפך, וחיבה יתרה מודעת לו, לסבול ממנו עד קצה אחרון. חברו מציק לו עד מוות, אי אפשר לתאר, ולא לכעוס חס ושלום. וגם לא לשלם לו כפועלו חס ושלום. תן לי הוא מפסיק באמצע תניא. אלא אדרבה לגמול לחייבים טובות. כמו הקדוש ברוך הוא. מי שעושה לו רעה, עושה לו טוב. זה גם כתוב בספר תומר דבורה של הרמ"ק בפרק הראשון. כמו הקדוש ברוך הוא. המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא. זה מצוטט שם מפרקי אחד. אתה נותן לאדם חיים. כל רגע וכל רגע אתה מחיה את כולם. הוא משתמש בחיים כדי למרוד נגדך. כדי לקלל וללכלך. ברגע שהוא אומר את זה, סגור את הברז. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. אומרים המלאכים, אתה מלך נעלב. אתה סופג עלבונות ואתה לא מגיב. מה שנקרא בעברית מדוברת, חנון. אומר הקדוש ברוך הוא, כן. אומר הרמ"ק,
ומזה צריך כל אדם ללמוד. שאפילו עושה טובות לבן אדם. והבן אדם משתמש בטובות האלה נגדו, ימשיך לעשות טובות. כמובן, זו מדרגה עליונה. גם ספר התניא, מדרגה עליונה. וגם שלא לשלם לו כפועלו, חס ושלום, אלא אדרבה לגמול לחייבים טובות, כמו שכתוב בזוהר, ללמוד מיוסף אמך. ללמוד מיוסף אמך. טוב, אז אני סקרן. מה כתוב בזוהר? על יוסף. אל תאמר אשלמה רע. אני אשלם לו. רע. מה זה לי רע? משלם רע. כדכתיב, ומשלמי רעה תחת טובה. למען דשלים לטובה, דלא ישלים לרע. טוב, זה כולם מבינים. אחד עשה לי טובה, מחזיר לו רעה. יאללה, ודאי שלא. בגין וכו', מדלג. דשי, דכתיב, משיב רעה תחת טובה. לא תמוש רע מביתו. אבל, אפילו למען דאשלים ולבישין, אפילו מי שהשלים לו רעות, עשה לו רעות בשלמות, לא יתלה לשלמה בישה. אין לו לשלים רע. חלף ההוא בישה דשלים ולה, בתמורה לרע שהוא עשה לו. אלא קווה אל השם ויושע לך. היקרא, הפסוק הזה, הוא כמוה ביוסף זכה. ביארו הוא לגבי יוסף הצדיק. דולו בעל השלמה בישלח הוא, שלא רצה לשלם רע לאחיו, בשעתה דנפלו בידוי, בשעה שנפלו בידוי. אבל אתם רוצים לדעת איפה הזוהר הזה? אני לא יודע מה כתוב, אני חושב שבספר התניא הוא אומר זוהר בלי לציין איפה. אבל ודאי בהוצאות החדשות זה כתוב זוהר א' ר' א' א'. א' ר' א' א'. לא קשה לזכור. קווה אל השם, ויושע לך, עזוב, עזוב אנשים. בגין דהו הווה, בגלל שהוא היה, יוסף, דחיל לקודשא בריך הוא, ירא מהקדוש ברוך הוא. דכתיב, דוס, זאת עשו וחיו, ואם הוא תדיר הווה מחכה לקודשא בריך הוא, תמיד הוא מצפה לקדוש ברוך הוא. ולא כועס, ולא. תחזי, יוסף, לא די לד אי הוא לא שלים בישה לחוי, לא די שהוא לא שילם רעה לאחיו, אלא דעבד עם הון טיבו קשות, אעשה עמהם חסד ואמת, וכך אורחי הון דזכאי תדיר, וכך דרכם של הצדיקים תמיד, בגין דעה, משום זה, קודשא בריך הוא חייס עלי ותדיר, הקדוש ברוך הוא חס עליהם תמיד, בעל מדן, בעל מדתי, בעולם הזה ובעולם הבא. רבי אבא, הווה יתיב עטרה דאבבה דלוד. ישב על שער הכניסה ללוד, חמה ברנש, חד ברנש דבעתי, הוא ראה איש אחד, שהיה בה יתיב דחד קולטה דטלה דערה, והוא ישב על בליטה בצד ההר. יש הר, יש בליטה, ישב על הבליטה. והווה לאה מארחה, היה לאה עייף מהדרך, ויתיב ונעים תמן. ישב
ונרדם שם. עד אחי, תוך כדי זה, חמי ראה ריבי אבא, חד ריביה, נחש, והבאתי לגבי, שבא אליו. יצא נפק קוסטפה דה גורדנה, מין שרץ, וקטיל אל החליה, הרג את הנחש. כל זה הוא ישן. כד איתה ראו ברנש, כשהתעורר אותו בן אדם, חמה הוא חיביה לקבלה. הוא ראה אותו נחש כנגדו, דאבה מית שהיה מת. הזדקף ההוא ברנש, הזדקף אותו בן אדם, ונפל ההוא קולטה לאום כדי תוך אותוי והשתזיב. נפלה אותה בליטה לעומק שתחתיה וניצול. הוא קם, ובאותו רגע הבליטה נפלה. אתה ריבי אבא לקבל. אמר ריבי אבא לפני, אליו, אמר לי, אמא לי, מה דוב אדך? תגיד לי, מה מעשיך? דעה, קודשא בריך הוא, רכיש לן, אילן תרי ניסין. הקדוש ברוך הוא יחיש לך שני ניסים. להבינו למגנה, זה לא לשווא. אמר לי ההוא ברנש, כל יומי לא אשלים לי ברנש בישה ועלמה. כל ימי לא עשה לי אדם רע, דלא התפייסנה בעלי, שלא התפייסתי איתו, ומכיל נא לי, ומכלתי לו. ותו, היא לא יכיל נא להתפייסה בעדי, אם לא יכולתי להתפייס עמו. הוא לא צריך להתפייס, השני התפייס עמו. לא סליק נא לארסי, לא עליתי למיטתי, עד המכיל נא לי, עד שמכלתי לו. ולכל עינון דמצערו לי, ולכל אלה שציירו אותי, ולא חיישנה כל יומה להו בישה דשלים לי, ולא חששתי כל היום לרע שהוא עשה לי, לא לקחתי ללב. ולאו דילי דה, ולא די דילי, לא די לי זה, אלא דמהו יומה והלאה, אלא מאותו יום והלאה, השתדל לה למעבד עם אונטבה, השתדלתי לעשות להם טוב. בחר ריבי אבא ואמר, יתיר עובדוי דידן מיוסף. מעשיו של האדם הזה יותר מיוסף. דו יוסף הוו אחוי ודאי, שיוסף היו אחיו ודאי. ואבל לרחמה עלוי, היה צריך לרחם עליהם. אבל מה דודה? מה שהוא עשה? יתירו מיוסף, יותר מיוסף. יאותו דקודשא בריך הוא, נאה הוא שהקדוש ברוך הוא, יחיש לניסה ניסה. אם כן, האדם הזה, שהיה הולך לישון, היה מוכל לכל מי שפגע בו. וכן כתוב בחוברת הזאת, ליל שימורים הוא, שכתבתי בדלי, ישיבת עטרת ירושלים, אני לא יודע. עמוד 9. הנוסח על פי הגמרא מגילה כ"ח עמוד ב' וסידור האריז"ל. ריבונו של עולם, הרי אני מוכל. אף על פי שאולי איני חייב למחול, בכל זאת הרי אני מוכל. אף על פי שלא ביקשו ממני סליחה, בכל זאת הרי אני מוכל. ואף על פי שממשיכים להציק לי, בכל זאת הרי אני מוכל. ואף שאיני צדיק וחסיד, אלא יהודי פשוט, אבל בזה אני רוצה, לכן הרי אני מוכל. הרי אתה ריבונו של עולם, מוכל לי כל כך הרבה, אז גם אני, הרי אני מוכל. הרי אני מוכל לכל מי שיחיס והקנית אותי. אולי לא הייתי צריך לכעוס, אולי לא הייתי צריך להרגיש מוקנת, אולי גם אם בצדק הרגשתי מוקנת, בכל זאת, לא אחטט בתוך עצמי. אני רוצה לחיות חיים פשוטים וטהורים.
נקיים וזכים, בלי טינה בלב. לכן, הרי מוכל וסולח. או שחטא כנגדי. חבל עליו שהוא חטא. הוא מסכן. אך כנראה שהיה מגיע לי. שום דבר לא קורה במקרה. מת השם הייתה זאת, והוא היה שליח לרעה. אם לא הוא היה עושה, אז הרבה שלוחים יש למקום. כמובן, אין זה משחרר את מי שחטא נגדי מאחריותו. אך אין זה הנושא שלי, שהוא יתחשבן ישירות לריבונו של עולם. מצידי, אני מוחל. בן בגופי, אמנם גופי יקר לי מאוד. אמנם אני יודע שבעולם הבא לא אצטרך לו, אך כאן אני צריך אותו מאוד. אבל בגללו, לא אכנס למערבולת נפשית. לכן, אני מוחל. בן בממוני, כסף אינו חשוב, הוא לא סוף העולם. השם ימלא חסרוני, אם ירצה. לכן, הרי אני מוחל. בן בכבודי, זה ממש כואב. אני לא רודף כבוד, אך כואב לי אם פוגעים בכבודי. אך זה עוד יותר כבודי, לא לשים לב לכל פגיעה. כי בכלל, מה זה כבוד? העיקר זה כבוד השם, וזהו כבוד השם שמחל. לכן, הרי אני מוחל. בן בכל אשר לי, אם השם ירצה, הוא ישלים לי יותר ויותר. הרי אני מוחל. אני אוהב לומר את המילים האלו. הרי אני מוחל. בן ואונס. אולי הוא סתם מסכן. זה שפגע בי ולא רצה לפגוע. הרי אני מוחל. אני אוהב לומר. הריני, הריני, הנני, הנני, מוכן בכל רגע ורגע למחול. בן ורצון. איני מבין איך לאדם יש רצונות כאלה. לכן, איני רוצה שיהיו לי סוג כזה של רצונות. דברים אחרים לגמרי מביאים לי אושר. מביאים לי אושר. זאת הסיבה שאני מוחל. בן בשוגג. אמנם הוא היה צריך להיזהר, אבל אני מוחל. ריבונו של עולם, אני מוחל. אני בכלל לא צריך להכריח את עצמי. זה טבעי לי. הרי אני מוחל. בן ממזיד. איזה אדם זה? אבל לא אכפת לי. אני מוחל. טוב לי בזה. איזו מתנה נפלאה נתת לי ריבונו של עולם שאני יכול למחול ולסלוח ולומר בכל צהלה פנימית. הרי אני מוחל. בן בדיבור. דיבור לפעמים. שורט ומחאיב כל כך. אבל בשבילי זו הזדמנות לומר. עוד ועוד ועוד. הרי אני מוחל. בן במעשה. איזה אדם מסכן שעסוק בזה. כמה אני מרחם עליו. לכן אני מוחל. כמה אני מאושר לומר. הרי אני מוחל. בן בגלגול זה. איני יודע מה קרה לי בגלגולים אחרים. אך בגלגול הזה אני רוצה להיות זך ונקי בלי טינה. ריבונו של עולם, הרי אתה מסדר את הכל. אז בוודאי שזה מגיע לי מאיזו סיבה. כמו שאמר דוד המלך, השם אמר לו כלל. וגם אני, הרי אני מוחל. כל כך טוב לי לומר, הרי אני מוחל. זה לא רק עניין שלי, זה גם עניין כלל ישראלי. כל חטא מכביד על כלל ישראל. לכן עוד פעם, הרי אני מוחל. ולא יענש שום אדם בסיבתי. איני צריך זאת. טוב לי בזה שאני זך ונקי. טוב לי בזה שאני מוחל וסולח. זה לי האושר הכי גדול. אם תרצה ריבונו שלם לנישות, אני שותו. אבל זה לא יהיה בגללי. אולי אשמח כשזה יקרה. אבל זה לא יהיה בגללי. ואולי לא אשמח. אך מכל מקום. הרי אני מוחל ומוחל. יש לי ראש קטן. אין בו מקום לרגשות רבים וסותרים. לכן אין בו מקום לטינה. זה מעייף. זה מכביד, זה מלכלך. כן, הרי אני מוחל. לא רק למי שחטא כנגדי אני מוחל, אלא גם, כמו שנהג מרן הרב קוק לומר, למי שיחטא בעתיד כנגדי. אני מאושר. מדברים אחרים, למשל, אשרי יושב ביתך, או למשל, אשרי תמימי דרך. לא אסכים שתישאר טיפת טינה בתוכי. זה מפריע לי. ככל שאני מזדכך כבדולח, אני מאושר. ככל שאני טהור, אני מאושר. מי שפגע בי הוא המסכן. השם ירחם עליו. כי אני מצידי, הרי אני מוחל. גם אם פגע בי, שלא יענש בסיבתי. עצוב שיענש. למה להדיף ריח רע? אני אוהב ריח טוב.
אני אוהב ריח גן עדן, בשמי גן עדן, לכן הרי אני מוחל. ואז אני נרדם, מתוך בשמי גן עדן. אוי, כמה טוב לי שהרי אני מוחל. כשאני מוחל, אני מרגיש קל, אני עולה כמו אוויר זך. קודם הייתה לי אבן על הלב, והייתי כבד. עכשיו אני קל, אני ישר ואני שר. איזו תפילה נפלאה, הרי אני מוחל. איני מצליח להיפרד ממנה. הייתי אומר כל הלילה, אז אומר אותה עד שירדם. עד כאן. מנתניה אל הזוהר, ומן הזוהר אליי.